בואו איתי לסדר את החדר. ובגלל שיום שבת אין עליי שום דבר, אז אני מסדר. דבר ראשון, ככה, פה המראה. זאת שידתי פה שולחן, סתם, לא יודעת למה. פה עוד שולחן שאני עובדת עליו, עושה ציפורניים, הרבה דברים. והארון שלי והמיטה שלי. דבר ראשון, נתחיל במיטה. להחליף את המצעים דחוף ולהוריד את כל הדברים האלה. טוב, אז אלה המצעים, ועכשיו אני אחליף. טוב, אז שמתי את כל המצעים ואת הקריות. עכשיו אני רק אקפל את השמיכה וכמה בועות קטנות, ואני אחזור לכם. טוב, אז ככה המיטה. עכשיו נשים את כל מה שצריך לכביסה ונחזור. טוב, אז סידר. זה נפל לי, אני צריכה לתלות את השלט, אז אני אתלה את זה ואחזור לכם. טוב, אני לא כל כך טובה, אבל הצלחתי קצת. טוב, אני לוקחת את השטיח הזה לחדר שלי, ושמה אותו בכביסה, למה הוא ממש מלוכלך. וזה אהבתי את הדברים שלי. עכשיו בוא נעיף את הספרים למקומם ונחזור. טוב, אז סידרתי. טוב, אז סידר פה. טוב, אז סידר. וזהו.